שלום וברכה, צופים יקרים. אנחנו נכנסים לחודש הישועות, חודש אדר. חודש שעם ישראל נמצאים בו מעל המזל. חודש שמזלו מזל דגים, שעין הרע לא שולטת בו, שחזל מביאים שכל מי שיש לאדם איזה דיון, איזה משפט, עדיף שיעשה את זה בחודש אדר, כי עם ישראל, המזל שלו עולה. אמרתי, אדר בגימטריה יוצא 205. 205 יוצא רש A. רש A זה ראשי תיבות, ראש השנה של השמחה. בחודש אדר זה חודש השמחה. אדם שבחודש הזה ייכנס אליו בשמחה, מי שנכנס אדר מרבים בשמחה. אדם שייכנס אליו בשמחה וינסה לשמור על שמחה, על אמונה בקדוש ברוך הוא, ולהאמין שכל דבר שהקדוש ברוך הוא עושה, הכל לטובה, וישתדל לשמח את הסובבים אותו, את המשפחה, את האישה, את הילדים, בעבודה, לשמח את כולם, זה סגולה שבכל השנה כולה יהיה שמח, תשרע עליו השמחה. בוודאי, מה לא, מי לא ירצה שמחה בכל השנה? ממה נובע שמחה? אדם שיודע שהאבא שלו בשמיים, ריבונו של עולם, דואג לו ועושה את הדבר הכי טוב בשבילו, ואין דבר שיוצא מהשמיים שלא לטובתנו, והכל הכי טוב בשבילנו. נכון שבעין שלנו לפעמים אנחנו אומרים, אוף, למה ככה ולמה ככה, אבל אנחנו יודעים שזה רק בעין שלנו. אנחנו יודעים שמאחורי כל דבר שקורה עומד הקדוש ברוך הוא, שהוא אוהב אותנו בלי סוף, והוא לא יעשה דבר לרעתנו. ואדם שהוא חי בשמחה ממילא, הוא המאמין הגדול ביותר. ואם אנחנו נחיה באמונה, ואנחנו נשריש, נתחיל עם זה עכשיו בחודש אדר, ניכנס עם זה בשמחה, שמחה פנימית, אין בגשמיות, לשמוח במה שיש לנו בבית, באישה, בילדים, או אדם רווק, או אישה רווקה, בעבודה, בכל מה שיש לנו. רק כשאנחנו נשמח, ונודה לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אני שמח, תודה רבה על מה שאתה עושה למעני, אנחנו נראה שהחיים שלנו השתנו ב-180 מעלות. אנחנו ניקח לפחות החודש הזה, כל יום, ריבונו של עולם, בסיום היום, לפני שאנחנו הולכים לישון, שמוסיפים על שמע ישראל, להוסיף מזמור לתודה. ריבונו של עולם, אני מודה לך על כל מה שיש לי. היום ובכל יום ויום, על כל המסביב לי, בין בגשמיות, בין ברוחניות, לאן שהגעתי. אני בטוח שכל אחד יראה ישועות. בחודש הזה אדם ייקח לעצמו קבלה קטנה. לשמוח וקבלה גדולה. לשמוח על כל דבר זה מאוד קשה. להגיד כל מה שהקדוש ברוך הוא עושה, הכל לטובה. לשמח את הסובבים אותנו, ולהגיד בכל יום מזמור אחד, מזמור לתודה, ריבונו של עולם, תודה על הכל. אני בטוח שלכל אחד יהיה ישועות. בעניינים הפרטיים שלו, החשובים לו. בואו נודה לקדוש ברוך הוא, ניקח את החודש הזה ונהפוך אותו לראש השנה של השמחה שלנו לכל השנה כולה. ובוודאי שנראה ניסים ונפלאות לנו ולכל הסובב אותנו. אמן כן ירצה.